באחד הסרטונים הקודמים הראיתי שה... כאן, במסגרת הספריות, יש לי כאן את הספרייה של קורס אחד וידאו, שכולל בתוכה מספר ספריות שהדגמתי לכם. אבל האמת היא שהמקום הגדול של כל הסרטים שלי זה מקום אחר. הוא למעשה יושב כאן בסרטי הוידאו שלי, תחת המסמכים שלי וכן הלאה. אז איך אני יכול לגשת לכאן בנוסף? אז אני יכול לעמוד על אותם סרטי וידאו כאן, ימין ועכבר, מאפיינים. וכאן, כמו שאתם רואים, יש לנו את מה שמקודם הגדרנו. אבל אני יכול להכניס עוד תיקייה, כמה תיקיות כאלה שיכולים להגדיר את זה. אז מה אני רוצה? אני רוצה מחשב, קונן אנטונים, המסמכים שלי, וכאן סרטי הוידאו שלי. זו הנקודה בדיוק, זו התיקייה שאני הייתי רוצה לעשות. אז אני הולך אחד למעלה, ואני אומר סרטי הוידאו שלי, מסמן אותה, ואומר לו כלול תיקייה. אז אתם רואים, גם סרטי הוידאו שלי וגם הקודמת. וניתן כאן אישור. מה זה אומר כאן? זה אומר עכשיו כאן שכל פעם שאני אבוא לסרטי הוידאו, לא משנה איפה, יש לי שתי הפניות. אז אם אני רוצה ללכת לקורס הזה, אני יכול לפנות כאן. אם אני רוצה לסרטי הוידאו שלי, יש לי כאן. וגם כאן את כל אותם סרטים, אז אם זה ממצבת הגופרו שלי, אם זה מהסרטים בנושא כזה, סרטים בנושא כזה, סרטים על צ'כיה שצילמתי, ועוד ועוד, יש לי כאן את כל מקבץ הסרטים שעשיתי. תקפידו כמו שאני רק אמרתי מקודם, שזה יהיה בקונן E למשל, בקונן הגדול שלכם, לא בקונן C, ושיהיה לכם נגישות נוחה וקלה, והכל יהיה מסודר מבחינת שהם יודעים כל דבר איפה נמצא. אבל המסר היה שגם כאן בהפניות האלה, אלה ספריות, אתם לא חייבים למקום אחד, אפשר להפנות למספר תיקיות במספר מקומות שונים, כל זמן שזה עושה לכם באמת היגיון וסדר בארגון של הנתונים שלכם.